באה מסכה, כתבה ריקי זקן. הנה באה מסכה לכולנו, כאן חיכה. חי חי חי, חה חה חה, לכולנו היא חיכה. שלום אומרים, היום פורים, מי ומי לא מגלים. בתחפושת מסתתרים. הנה באה מסכה, לכולנו כאן חיכה. חי חי חי, חה חה חה, לכולנו היא חיכה. שלום אומרים לכל הליצנים, מי ומי לא מגלים, בתחפושת מסתתרים.